לפני סיום, הפרשנים שלנו בוחרים את הצל"ש והתר"ש שלהם. ליאור, נתחיל איתך, למי הולך הצל"ש? הצלה שלי הולך לרפורמה בהשכלה הטכנולוגית. נחתמה היום הרפורמה בין האוצר לבין המכללות הטכנולוגיות. הם אלה שמייצרים את ההנדסאים, את הטכנאים, את אלה שעתידים לעבוד בתעשייה הישראלית, לייצר כחול לבן, למנוע את זה שיצטרכו לייבא עובדים זרים מהודו וממדינות אחרות כדי לעבוד במדינת ישראל בתעשייה. רפורמה חשובה ביותר. המכללות האלה נמצאות בפריפריה, פזורות בכל רחבי הארץ, מכשירות עובדים, יוצא מגדר הרגיל, חשוב לחזק אותם ונקווה שזה ימשיך ככה. כן, ולמי הולך התר"ש? התר"ש שלי הולך למערכת הבריאות. אם יש משהו שיכול להוציא אותי מהכלים, מקומם אותי, מכעיס אותי, זה פגיעה באנשים שהם חסרי ישע. העובדה שמסממים קשישים בבתי דיור מוגן כדי שלא יפריעו, כדי שלא יתלוננו, זה גילוי שהיה פשוט היום, ולכן אני מציג אותו כתרה של היום. זה דבר שמזעזע אותי. פשוט מסממים אותם, שמים אותם על כיסא, שלא יפריעו, שלא יתלוננו ושלא יעשו בעיה. זה מסוג הדברים שמדינה נורמלית לא יכולה להרשות שזה יקרה, וצריכים לטפל ביד מאוד קשה כנגד אלה שמתעללים בקשישים. אין ספק, נורא והיום. יערה, אנחנו איתך, נמי לך הצל"ש. הצל"ש הולך כמובן לחוק היועמ"שים שעבר היום. אמיר אוחנה נלחם בדבר הזה.